בוא נדרג 5 דיירים מהאח הגדול, שאם הייתי בבית, הייתי מתחבר אליהם. מקום חמישי הודיה, וואלק, אני באמת אוהב את זה שהיא אמיתית, היא קליברית, היא מתנצלת ולא מתנצלת. זה כאילו בן אדם עם עקרונות, אבל הוא יודע גם להתגמש. במקום הרביעי, תמיר, אני באמת אוהב את הבן אדם, אני חושב שהוא בן אדם אותנטי, אני חושב שהוא אומר את מה שיש לו להגיד, והוא לא מתנצל, והוא לא בא בעליהום, הוא אומר את מה שיש לו להגיד, והוא אומר את זה בצורה מה זה טובה ונעימה. במקום השלישי, אור כהן, קודם כל היא רגישה מאוד, היא תמימה, ויש לב ענק. אני חושב שהיינו מסתדרים מצוין, והיינו חברים מאוד טובים בבית. במקום השני, דניאל, עוד פעם, אני לא יודע אם היינו מתחברים כחברים, כי הוא מאוד מזכיר לי אותי, אבל אני חושב שהוא בן אדם זהב. האדם הזה פשוט בן אדם מדהים, יש לו לב ענק, הוא חברותי. וואלה, במקום הראשון, נועם ואני, וואלה, היינו עושים שם הצחוקים של החיים, אנחנו היינו עושים שם קרקס לאנשים, וואלה, היינו יושבים, מדברים, עושים צחוקים, עושים הטרלות. קצת כואב לי שהוא התחבר לאלירן ולזוהר, כי הם לא מהטייפקאסט שהוא מתאים להם, הם מכבים אותו. וואלה, אחי, תצמד לאנשים אחרים.